سيدات وسادتي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اهلا ومرحبا بكم الى برنامجكم دول الكنيسة يسعدنا في هذه الحلقه ان نستضيف السيده سماح سلايمه عامله اجتماعيه وناشطه نسويه كيف حالك سماح؟ اهلا يا هلا سوطة. صعب كثير الواحد يكون مبسوط بهذه الايام صعب يعني. طبعا نحن يعني بعد احداث كثير داميه في في جنين بالقدس من الجهتين وصعب جدا الواحد يشوف الوضع طيب וואנה סטריף איידן, סיידה איילת שליסל, מוסטשרה עליה מיה אסטרטגיה. איילת שליסל, יועצת גנוע... תקשורת ואסטרטגיה, מה שלומך? ברוך השם, ימים קשים. לא פשוט. לא פשוט? למה לא פשוט? תראה, אנחנו קוברים, קוברים חברים, קוברים אנשים. המצב הביטחוני הזה הוא, הוא מטורף. זה שרצח בבית כנסת זה משהו שמזכיר לנו תקופות אפלות בהיסטוריה. והיום אנחנו נמצאים במדינה עצמאית, מדינה יהודית מאוד מאוד קשה. הזכיר לך את ברוך גולדשטיין? תראה, אנחנו לא יכולים להשוות בשום מצב, לא לא. בשום אפשרות. לא, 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 בר... אני... לא. הזכיר לך את ברוך גולדשטיין? אני גולשטיין? לא מקבלת את זה, ואני אגיד לך למה אני לא מקבלת את זה. למה? אתה יודע כמה נרצחים היו מאז קום המדינה, נרצחים ערבים על ידי יהודים? 62. כמה נרצחים יהודים היו על ידי ערבים? מעל 4,000. אי אפשר להשוואה ש... אגב, מתוך ה-62 האלה, חצי היה ברוך גולדשטיין. אי אפשר לה אין... איפה הסטטיסטיקה הזאת? הנה, מה, מה, ביטוח לאומי? לא, את המספרים, זה כנראה לא כולל את הרציחות של הצבא, אז... תראה, אם אנשים נמצאים באזור לחימה ובאים לפגוע בחיילים שלנו, אי אפשר בכלל להכניס את זה, אני מדברת על אזרחים שפוגעים באזרחים, היו לנו 62, לעומת מעל 4,000 יהודים. מה עשו החיילים שלך במחנה הפליטים ובמחנה הפליטים בשועפאט, מה עשו החיילים שם? פיקניק באמצע? כשבאים לעצור... ובמקום, הם, אה, אה, הם, הם לא באו לעצור, שבאו לפעול, של... יפה, של צבא, של צבא ש... ש... בשטח, כדי ש... של אזרחים... להגן עלינו, להוציא נשק, אה, להגן לצער, למה יש שם נשק? למה פליטיק. הם פוגעים צבא... בחיילים שלנו? לא פוגע פוגעים בנו. זה קורו ישראל ואת יודעת את זה. להיכנס למחנה הפליטים ג'נין ולרצוח שם עשרה בני אדם, כולל קשישה שהתפללה, זה טבח. <laughs> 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 זה משהו שמעשה שלא יעשה, וזה לא سأ... להגיע עלייך. צה"ל, צה"ל הוא הצבא המוסרי ביותר במיוחד. את יכולה לתכנן את זה מהיום עד מחר בבוקר, את יודעת ואני יודעת שזה לא. ישראל כובשת שטח, וזו המדינה היחידה בעולם, במאה ה-21, שכובשת עם אחר, מיליוני אנשים פלסטינים, והתגובות האלה שאנחנו רואים, וכולנו משלמים את המחיר של הדבר הזה, היום אנחנו רואים בגלל כל המדיניות הזאת שמאמינה כמוך, בזכות שלה לענות, לזכות, את חושבת שמישהו היה מקבל את זה, שאם אומרת שלא נתניה לי את העצרות שלי גם באזור יהודה ושומרון איתי ללכת ורוצחת, מישהו היה מקבל את זה? אנחנו מצדיקים פה רצח אני ואת... אמורים לבכות את הדבר הזה. טוב, אני בטוח ששתיכן עם ההוד ושתיכן גם עם בעלים ועם משפחות אפילו. איילת, את כיועצת אסטרטגית, בטח את נחשבת לתקשורת המערבית והתקשורת בעולם היום לאור הממשלה הנוכחית. איך מדינת ישראל מצטיירת בתקשורת הזרה? תראה, הממשלה שנבחרה, הממשלה שנבחרה ברוב... אני מוחץ. 30 אלף, ברוב של 30 אלף. אפשר ל... לא, לא, ברוב של 30 אלף. בסופו של דבר יש... אני מוחצת בינתיים. בסופו של דבר יש פה 64 מנדטים שנבחרו על ידי העם, לעשות מדיניות מסוימת שעם ישראל, המדינה, תושבי מדינת ישראל בחרו בהם לעשות את זה. אגב, אני עוד לא רואה שזו מדיניות קורית, קודם כל. אנחנו רוצים שהיא תקרה. בינתיים עוד הרבה, יש כאן הרבה הרבה שובלים מהממשלה הקודמת. שלוקח זמן בשטח, אנחנו רואים את זה גם ביהודה ושומרון, אנחנו רואים את זה בכל מיני מקומות שעוד לא לגמרי הממשלה קיבלה את המשילות שלה. אני חושבת שבסופו של דבר מדינת ישראל, עוד מראשית ההיסטוריה, תמיד העולם לא, לא תמך במדינת ישראל. גם למה, אה, למה לפי דעתך? תראה, ההקמה... את רואה את לא, אני אומר, לא. גם כשבן גוריון הקים את המדינה, היו אומות העולם שלא רצו אותה. אגב, כל הסיפור של, של, של העולם הערבי, שאומר שהוא של, כיבוש, כיבוש, אש"ף הוקם ב-64, עוד לפני 67', עוד לפני מלחמת ששת הימים. מה זה קשור לזה שהמדינה כובשת? לא, בוודאי שזה קשור, כי מדברים על הכיבוש של 67', הם מדברים בכלל, הם לא רצו אותנו גם ב-48', הם לא רצו אותנו גם בהקמת המדינה. גם ב את תל אביב לא רצו אותנו, גם את המקום שאנחנו נמצאים פה. בן גריון היה ב-48'. כן, לכן אני אומרת, גם אז, מי שלא רוצה את... אז מי שכובש בעם אחר, הוא צפוי להתנגדות. כאילו זה, אז, אז אני אומרת, זה, זה המשוואות בעולם. מדינת ישראל הוקמה בארץ ישראל, שאת ארץ ישראל, אנחנו מהתנ״ך, עוד אברהם אבינו הבטיח לנו, ואנחנו לא מתביישים לומר את זה. אה, כמו שבכל אומות העולם לא, לא מפחדים להגיד שהולכים לפי התנ״ך, גם אנחנו לא מפחדים להגיד ש, שארץ ישראל נמצאת כאן בהבטחה לפי התנ״ך. איפה נמצאת מדעת ישראל? Yes. את יכולה yes. לשרטט לי את הגבולות שלה, בבקשה? ארץ ישראל לפי התנך, כן, כן, ר... לפי התנ״ך, נמצאת גם ביהודה ושומרון, גם, ב... גם צפונה וגם דרומה. האם זה אומר שעכשיו, ברגע זה, אני אלך, לכל... אני אלך לגור בשכם? לא. זה לא, זה לא אומר. אבל, אבל הרי ודאי שמקומות... את גרה בהתנחלות ליד שכם, את גרה באראל. אני גרה באריאל שהיא ריבונית עם 20 אלף תושבים, אוניברסיטה של 15 15,000 סטודנטים, ודאי, זה מקומות שמדינת ישראל נמצאת בהם, בסדר, את מתגאה, את מתגאה, חד בהתנחלות, שהיום אמורה הקהילה הבינלאומית להחליט עם ההתנחלויות, זה פשע מלחמה? וכנראה שכן. אנחנו, מדינת ישראל, שוב אני אומרת, עוד מראשית הקמתה, אחרי, אני יכולה להגיד לך, אני באתי לניצול שואה. אה, חיכיתי לדבר הזה שיעלה? חיכיתי עבר את השואה לכל העולם, שהתאכזר ליהודים, בכל העולם התאכזרו ליהודים. אז הגענו למדינה, שוב אני אומרת, תהיה הבטחה, אני לא רוצה להגיד את זה. אברהם אבינו, השואה, מתי הקו זמן מתחיל. לא, ודאי, מדינת ישראל היא תמיד הייתה שלנו, ואני לא אמורה, היא לבדה הארץ הזאת, פלסטינים, מיליוני הפלסטינים שגרים מהנה כאן, ילידים כאן, מתי לא הגעו לאן, לאן שהוא, מתי התחילים עם הפלסטינים, אנחנו ו... לא מכירים עם ו... פלסטיני, ממתי התחיל? מדינת ישראל לא אמורה לכתוש ולרצוח ולמחוץ את הבני אדם האלה. ההיכרות, ה הזה, ההכחשה שיש עם, מיליוני אנשים חיים בתוך העם היהודי שמסתובב פה, היא, והעליונות היהודית שאפשר לרצוח בהם, לנטרל אותם, להרוס להם בתים ולצפות שהם יתנהגו יפה, היא הזיה. והאלימות שאנחנו רואים היא... אני לא יודעת על איזה אלימות בלי לדבר, אני נוסעת בכבישים בפה, בדרך לפה. רצח עשרה בני אדם, רצח עשרה בני אדם מג'נין, בפוקי תבערה. זה האלימות שאנחנו רואים פה ביום יום כלפי אזרחי מדינת ישראל. בקבוקי תבעירה, רצחו משפחת דהב שחביבתי, לא היהודים. בקבוקי תבעירה, תראי מה קרה היום, היום. מה עשו? לינץ' בכפר קטן שיש בו 800 בני אדם פלסטינים, 20 רכבים, שברו את הרגל לילד כשישן. הדבר הזה זה טרור, וצריך להודות שיש טרור במדינה הזאת שנקרא טרור יהודי, והוא מגובה בידי המשטרה ובמשטרה צבאית. טוב, איילת, תגובתך למה שאמרה סמאח. אני אומרת, אין, אני לא מקבלת את העניין הזה של טרור יהודי, לא קיים. אני אומרת, רוצחו של דהר. מה לא קיים? סליחה. ברוך גולדשטיין, אלה ששרפו... אתה שם לב שאתה עשה משהו לפני 25 שבת, שהוא חצי מכל הנבטחים שלך לעניות? דומה. רוצח ראש הממשלה יגאל עמיר, לא טרוריסט? זה בכלל, אל תשווה את זה ביניהם שאתה רואה אותך. מה זה? תגידי לי. גל עמיר, הוא לא היה קשור. מי ששרפו איתי את הפחדות. יש פושעים, שנייה. יש פושעים, יש פושעים. המתנחלים, המתנחלים הם ארגוני טרור. ובצע הספר שלנו לא לרצוח eh, ערבים, זה לא קיים, אבל בבתי הספר הערבים, כן, אם ילד בן 13 הולך ורוצה ויורד, אוי ואבוי דוד, I דוד. I יל I בין בין I I ילד בן 13 אומר לאימא שלו, תהיי גאה בי, הוא קיבל את זה בחינוך. אין אצלנו חינוך לפגוע בערבים, לא קיים. לא מזמן, איילת, לא מזמן, דנה וייס עשתה תחקיר בבתי ספר של ישיבות, בני חמש, שש, שבע, חוניים. מה הם חושבים על ערבים? מה החלום שלך? מה החלום שלך להרוג ערבי? זה החינוך! זה החינוך! אני רוצה להזכיר לך רק, החינוך במזרח ירושלים הוא באחריות ממשלת ישראל. נכון. אז מי שחינך את הילד הזה, זה שלא אוכפים את הנושא זה חמור מאוד. אני מסכימה איתך. זה שלא אוכפים את הנושא הזה, זה חמור מאוד. שהאווירה הזאת, עם הממשלה הזאת, שאפשר לפגוע בפלסטיני, כי הוא רק הוא פלסטיני והוא חי בנושם אפשר גם לפגוע במזרחי שנראה כמו ערבי. מי שלא רוצה שאנחנו נגור במדינת ישראל, הוא צריך לקבל את זה. השנאה שיוצאת לך מבין העיניים ובין השפתיים, הדבר הזה, וזה שיש לך היום נציגים ששולטים בממשלה הזאת, השנאה הזאת, לנו כנשים ולאימהות בל... ולילד בן 13 שעשה את המעשה הזוועתי הזה במקום שיהיה לא במצפת המחיר שאנחנו ראינו זה בשבת האחרונה איך בלצפר, אנחנו יכולים להשלים עם המציאות שאנשים באים את הכנסת רוצחים בהם איך יכולים נכון את המציאות הזאת? חבר כנסת שהוא היום שר בממשלה שאומר צריך להרוס להם את הבתים צריך להכות בהם עוד יותר מי שמתנהג באלימות ובאכזריות צריך לצפות תגידי, תגידי, אבא שאומר זה העם בחר זה העם בחר תגידי עם שמחלק סוכריות אחרי רצח של יהודים, צריך להשלים עם זה? לא. אה, אבא שאומר בטלוויזיה אתמול ל... הוא לא. אומר, אני גאה בבן שלי שרצח טוב. יהודים. את אומרת שאני יכולה להשנים איתו? מה קרה? מה... את, את לא קוראת את הטוקבקים של היהודים שעל, על, על תאונת הדרכים ביריחו, שנרצחו ב-20 ילדים, תראי מה העם שלך הגיב כאילו, השנאה הזאת היא, היא מחלה. היא הבהירו. זה לא, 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 לא עובר דרכך. את, את לא חסינה לזה. אני לא חסינה לזה, גם הילדים שלי וגם שלך. צריכה להודות בזה, שאם הממשלה הזאת לא תרגיע, והיא ממשלה ש... عريرت <applause> והיא רוצה להילחם, והיא מאמינה בסמוטרד. הממשלה הזאת, עם הציבור הערבי היה משלם את המחיר, כולנו משלם מחיר, רוצה ערבים, נשקים, לא כולנו לא זה אמור להיות הטוב לציבור הערבי. לא פחות מלנו, לא פחות מלנו. כי הפשיעה בעולם הערבי מגיעה מהנשקים האלה. מה את אומרת? הערבים לא מייצרים פה נשק. מי שמייצר נשק זה מפעלי הצבא, מבקר המדינה. אבל מאיפה הוא מגיע אל החבר'ה בלוריקה? מאיפה הוא מגיע אליהם? צה"ל הודה בזה, הברחת הנשק הזאת רוצחת בנו גם ברחוב בחברה הערבית. הערבים לא מייצרים נשק, חביבתי. תודי, מי שמייצר נשק צפוי לאלימות, ואנחנו משלמים את המחיר. כל يلي. האזרחים משלמים את המחיר. אבל אני שואלת, מאיפה הוא מגיע? נשק. מאיפה מילד מאיפה... בן 13 <מק...> מקבל אקדח? מאיפה הוא מגיע? מהצבא <לחש> <חש> שלך, חביבתי. אה, נותנים לו, נתנו לו מתנה? הוא מבריח את זה. אנשים שמבריחים נשק, חיילים מרוויחים הון מהדבר הזה. הסחר הזה, נכון, הסחר הזה מגיע לילד קומי בן 13. איילת, איילת, יש לי שאלה, תשמעי. הסכסוך הפלסטיני הישראלי כבר, כבר 74 שנים, 74-5 שנים. הרבה לפני, הרבה לפני, כי אני אומרת... לא, לא, לפני 48, יהודים וערבים ופלסטינים חיו ביחד. למרות שגולדה מאיר גם אמרה, אני יהודייה פלסטינית. אין שום... אז זה גם התעודת... גולדה מאיר. הפספורט שלה אומר ככה, הדרכון אומר... בדיוק, הדרכון היא אמרה, אני קיבלתי ב 1922 דרכון פלסטינאי. אז לפני 48, הפלסטינים והיהודים, הערבים והיהודים, חיו... למופת, נכון או לא? לפני 48. עד שאתה מבין את זה. טוב, אבל... אבל... בואי, הבעיה נמצאת.

לומדים ערבים? מקבלים טיפול? ערבים מקבלים טיפול? ערבים מקבלים טיפול בבית חולים יהודי? אני גם ערבים שלום שלום. גם ערבים יהודה ושומרון מקבלים טיפול ביהודים. רק שאלה פשוטה. זה שאת יהודייה, מגיע לך יותר מהפלסטינית שגרה פה? אני שואלת אותך, אני. לא מכירה בפלסטינית שגרה פה. אם יש כאן אזרחית ישראלית, אם את אזרחית מדינת ישראל, מגיע לך זכויות. אני לא יהודיה, אני אזרחית מדינת ישראל, מגיע לך זכויות. המשפחה שלי פלסטינית, המשפחה, ואני מדברת ערבית ואני אזרחית. האם הזכויות שלי פחותות מהזכויות שלך? האם יש בחוק במדינת ישראל, ואת יודעת את זה, שיש 37 חוקים שמעדיפים אותך עליי, הדם שלך על הדם שלי. ואת הדבר הזה לא תקין בדמוקרטיה, בעולם לא מקבלים את זה, בעולם לא מקבלים את זה. ודכויות גם למיעוטים, ועדיין למדינת העם היהודי. איילת, איילת, שמח, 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 זה לא יעבור בקהילה הבינלאומית. גזענות לא תעבור. שמח, באמת, כמה קשה להשתלט על נשים. לא צריך לנסות להשתלט על נשים. איילת, איילת, מה הפתרון? תראה, הפתרון, אני שוב אמרתי, ממשלת הימין היא טובה גם לציבור הערבי. למה? בסיבה פשוטה. בן גביר עלה, אמר, אני רוצה להוציא את הנשקים הלא חוקיים. זה אמור להיות לטובת כל הציבור. אמרת. אז אמרת. בסדר, חושב, אני אומרת... טוב, תשמעי, חודשיים הוא במשרד. מה קרה בחברה הערבית? גם נתניהו אמר ב-2016 ו-2017, איכבנו פה בכנסת. לוקח זמן לעשות מדיניות. אני חושבת שצריכו לתת להם את ימי חסד. למרות שאני אומרת שגם בכיוון הימני, אנחנו מחכים לראות תוצאות בשטח. ואנחנו כן נותנים את הימי חסד לממשלה הזו. אבל בסופו של דבר צריך לדעת משהו אחד ברור, שמי שתומך בטרור, בפגיעה ביהודים, לא יכול ביד השנייה לקבל זכויות ממדינת ישראל. והוא צריך להיות, ומבחינתי אבא, שאומר שהוא גאה בבן שלו, צריך לקחת אותו ולגרש אותו היה... ממדינת היה... היה... ישראל. הוא לי... לא דה... יכול דה... לגור כאן, סדר. נקודה. יש לי שאלה מאוד מאוד פשוטה. חס וחלילה יהודי שנפגע בסין, או בטיוואן, או בצרפת, או בכל מקום אחר, הלב שלך כואב, נכון? בהחלט. למה את לא רוצה שאני אכאב, עם... להזדהות לפחות עם הכאב של האח שלי שגר בג'נין, שהוא בן דודה שלי? הוא בן דודה שלי. בן דודה. זאת אומרת, <שתפק> אימא שלי ממשטחים. את לא בפק בפק. רוצה שאני אזדהה <שתפק> איתו? אני שואלת... זה הכי קרוב. את לא רוצה שאני אזדהה עם המוסלמי שנפוצע בכוספה? ג'נין הפכה להיות קנצה רעות של טרור, שפוגע במדינת ישראל, מחבלים יוצאים משם. אבל זה עובדה. זו עובדה שיש לנו מחבלים יום-יום שיוצאים משם ופוגעים במדינת ישראל? איזה עובדה? מה את אומרת מה את רגע על רגע הפעולות, <laughs> הפעולות <laughs> האינדיבידואליות? אגב, ג'לין... לא, כן, מתי אתמול בעקרבה... אתמול בעקרבה, אתמול, אתמול, בעקרבה, 17 מכוניות, 150 עצי זית, עקרו אותם, שני בתים... שברו רגל, ילד. מה את אומרת על דברים כאלה? זה לא טרור. זה לא טרור? מי עקר אותם? מי עקר אותם? מתנחלים. ומתגאים בזה, דרך נכון. אגב. נכון. ויש מה, ברשתות החברתיות, מצלמים את עצמם. מה אני, את אומרת? אני, אני אגיד לך את האמת, אני לא ראיתי את הדברים האלה. אני לא כן ראיתי, ראיתי. אני כן ראיתי סרטון אחר בטיקטוק, שבשערי צדק, במקום שבו הם טיפלו ביהודים, ערבים צחקו על, על יהודי שבגלל... בעקבות הרצח של היהודים, זה כן אני ראיתי. אני רוצה להגיד לך משהו אחר על הקטע של הערבים. עד הסכמי אוסלו, אני גרתי בנצרים אגב, בגוש קטיף. עד הסכמי אוסלו, אתה יודע, לא היה לנו בכלל, היינו שני חיילים בש"ג. היה, היה מציאות שהיו אצלנו נשים שלא היו לומדות שיעורי נהיגה בעזה, כי היה קשר טוב. ברגע שהסכמי אוסלו הוציאו את הצבא לגמרי מעזה, אוקיי? יצאנו משם, אנחנו כבר לא שם. ברגע שיצאו משם, עד התחיל הטרור. את רוצה לחזור לשם? אז הם התחילו ופגעו ביהודים. את רוצה, עד לחזור לחזור בו, בינה, את רוצה לחזור לשם? את רוצה לחזור לשם? א', לגוש קטיף כטיף... ודאי אני רוצה לחזור לגוש קטיף? ודאי. מבחינתי מחר לחזור לכם. את רוצה באמת לחזור למשול בהם ולשלוט בהם ובחיים שלהם אני חושבת ב... שהם הרוויחו שאנחנו היינו שם הם הרוויחו הרבה יותר. אני חושבת שהם צריכים להחליט מה לעשות עם עצמם, אבל את באמת רוצה לחזור... עובדה אגב שהם פגעו... את באמת רוצה לחזור לערים הפלסטיניות ולמשול שם? רציתי לשמוע ממך, איילת, מה הפתרון? מה הפתרון? אתם לא... רגע, איילת, את, כשאת חוזרת הביתה, לא עושה חשבון נפש? מה כל הבלגן הזה? מה כל הבלגן הזה? צ'ופטסווה. לא שווה. אתם לא עושים חשבון נפש? שאלה. אני חושבת שהציבור... הערבי שגר בישראל צריך לקבל זכויות כמו כל uh, ציבור אחר. אתה מדבר איתי על ערבים שהם לא גרים בשטחי מדינת ישראל, שהם... Uh, קודם כל, מה את מצאה שנעשה? טוב, יש להם... לא, יש, יש אחרון. 8... אחר... מה, שרה. למה? שרה. סליחה, איפה הרשות? שרה. איפה הרשות? Dante, למה היא, במקום לעודד ולהשקיע את הכספים שלה ולתת <fum> למשפחות ankle? מחבלים ולתת לכל משפחות המחבלים משכורות, הייתה משקיעה בהם? באוכלוסייה? אני לא יודעת דברים מעולים אחרת. גדולי המומחים של הביטחון אומרים לנו שלא תפרישו את הרשות. תשאירי לשאול אותך בעברית אותה שאלה, מה הפתרון? שלום. את עושה חשבון נפש? בטח, אף אמא ואף אישה וגם אבא לא רוצה שהבן שלו לא ייפגע. ולא יפגע באחרים. אני חושבת שהאופק של המקום ערבי הזה... ערבי ויהודי ערבי אחד, ויהודי. כן. אני חושבת שאנחנו מביאים לעולם... בני אדם, וצריך לדאוג להם ולעתיד שלהם. והממשלה הנוכחית לא עושה די כדי לדאוג לשלומם של הילדים שלי ושל איילת. אני חושבת שזה השלום, ולחתור לשלום, וזה הרבה יותר קשה מאשר לרצוח חפים מפשע, וליירות ולנטרל וטנקים. לרצוח אפשר תמיד. דמים יביאו דמים, ומרחץ הדמים, מעגל האימה הזה צריך להישבר. את מאמינה בשלום, איילת? אני... בוודאי. זאת אומרת, את רוצה לחיות באמת בשלום? חד משמעית, שלום אמיתי כן. מה, של... מה זה שלום אמיתי בזה? שלום אמיתי זה אומר שאני אסתובב ואיסע בכבישים הביתה שלי, אני לא אחשוש שאבן תבוא ותרצח אותי. ש... שאני אבוא עם הילדים שלי, אני לא אצליח לדאוג שלא יבוא מישהו, הבת שלי אגב לומדת בקדומים, אוקיי? שלשום בלילה היה ירי לקדומים, אני... בבוקר בעלי אומר לי, רגע, לשלוח אותה לבית ספר? לא לשלוח אותה לבית ספר. אני צריכה לפחות אם לשלוח את הילדים שלי לבית ספר? אם את גרה בהתנחלות, והבנת שלך לומדת בהתנחלות, צריך לדאוג, כן. את מצדיקה, רגע, את מצדיקה, אני לא מצדיקה, גם אני לא מגיעה לשם, לא, גם אני דואגת לבן שלי שם, כי אני לא רוצה לכפות את עצמי על שטח שהוא לא שלי. את מבינה? אני חושבת ש... ו... ואני קשה לי... כל מדינה כל אחרת בעולם, לי... אם היא הייתה איזה חלק מהחוברונים שלה, בבן לא אדם, תביני, קשה לי כל פגיעה, אבל את בחרת להיות במקום שהוא לפי החוק הבינלאומי, <חוק> הוא לא שייך לך. ההגדרה המשפטית. את לא אמורה להיות שם. וגם לא אני, אגב, אני אומרת לה. זה שאומות העולם לא רק במדינת ישראל, זה יתחיל כבר מתקופת השואה. הכספים שאני משלמת, אל תכניסה עכשיו את השואה להתנחלות. אני אומרת לך, הכספים שאני משלמת בתור עובדת סוציאלית, הם מממנים את הכבישים ואת האבטחה ואת השער החשמלי שלך ואת האבטחה לבת שלך הלוך חזור מהבית ספר, זה לא תקין. אני רוצה שהכספים, כספי המיסים שלי ושלך, ישקעו פה, בכלכלה שלנו, ברווחה פה ולא במכונת הכיבוש של... אני מאוד מקווה שבממשלת זה... הימין הזאת יחילו ריבונות על כל השטח של יהודה ושומרון. אה, אז אנחנו מדברים על זה, ריבונות, כן. איזה שלום זה? זה... ו... ריבונות איזה ריבונות? ש... ש... זה... שלום. לשלוט ריבונו. בעם אחר זה שלום? מי שרוצה לחיות אותנו בשלום, יכול לחיות אותנו בשלום. אבל כל אה, עולם, כל מדינה אחרת בעולם שהייתה, אה, תני לי מדינה אחרת בעולם ששולטת ששולט, בחמש מיליון פלסטינים או אזרחים אחרים, ואומרת יהיה בסדר. <laughs> ואני רוצה שלום. תני לי מדינה אחת. בואי תראי מה זאת אומרת, גם ארה״ב... היא כבשה מקומות במשך ההיסטוריה שלה. וגם וגם, היום יש להם זכויות מלאות, הם מגיעים לקונגרס, הם חלק מהממשל, ואין זכויות יתר לעליונות לבנה, או לפחות מנסים להילחם בגזענות. יש שם מוזיאונים... אין פה גזענות נגד ערבים, הם מקבלים פה שירותים יותר מכל אוכלוסייה אחרת. הם נותנים שירותים גם בבתי חולים, גם במהודים. 40% מאלה שנותנים שירותים בבתי חולים הם ערבים, את יודעת זה. הם לא מקבלים נדבות, זה זכות, זה לא חסד. אשתו של שר האוצר, בצל סמוטריץ', את זוכרת מה היא אמרה, את התועצת הסטטטגית. מה היא אמרה? אמרה, אני לא מקווה, זה לדת ליד ערבייה. הוא דיבר על משהו שהוא לא כממוסד, הוא דיבר על עניין של נוחות, ואגב, אני מכירה גם, ויצא לי גם אגב ללדת כמה פעמים, וגם אנשים ערביות שרצו להיות עם חברות שלהם. זה הייתה מילה לא נכונה. אמירה לא גזענית, נכונה, לא נכונה. אה, אה, כאיש שליח ציבור. ש ש בפועל בצוין. אני אומרת, בפועל יפה, אני אומרת לא ש לא שגם... לא נכונה אה... זה, זה גזענית. אמירה אני... להגיד שכשנפש אני... יהודייה תיוולד לעולם, את לא צריכים להיות ערבים בחדר, זה אמירה גזענית. אני אומרת, הייתה אמירה לא נכונה לשליח ציבור. בסופו של לא דבר... נכונה זה גזענית. בסופו תגיד גם ערביות שיולדות כאן, אני יודעת שהרבה מהן מאוד צריכות להיות עם החברות שלהן, עם החמולה, אבל בפועל זה שנותנים להן כאן את כל השירותים, אם אני... תגידי לי, אם אני... אני צריך ללדת, אם אני צריך ללדת ואני אהיה ליד ג'נין, מה יעשו לי? מה יעשו לי? ייתנו לי להיכנס ללדת שם או יישחטו אותי? מה יעשו לי? מה את אומרת? את ניסית את זה פעם? פעם מישהו... אני רק עוברת בכבישים שאני רואה את זה כסים אליי. את יודעת כמה יהודים יולדים באוגוסטה ויקטוריה ובוחרים ללדת שם? אני רואה מה שקראו ליהודים שעברו ברמאללה. את יודעת את זה? מספיק לראות ליהודים מה קורה ליהודים שעוברים בכבישים! להיכנס לשם? פעם אחת שישה נפגעה בשטחי הר זה לא קרה וזה לא יקרה. למה אני לא יכולה ללמוד באוניברסיטה בביר זית? למה? תלמדי, חביב, מה, יש לך בעיה? תלמדי בביר זית. ניסית, ניסית, לעשות את זה? זה השלום האמיתי. אם אני אכנס... אני איתך, תלכי ללמוד. אני מציעה לך ללמוד בביר זית. יש שם תוכנית ללמודי מקדם, אז תביני בדיוק מה זה אומר אחווה נשית ומה זה אנושיות. תלכי ללמוד בביר זית. אגב, יש שלושה יהודים מאשקלון ומראשון שלומדים באוניברסיטת אל-נג'ח, את יודעת את יודעת את זה? ממשלת ישראל, מכירה לימודי רפואה בג'נין, ואני יודעת שכשיהודים נכנסים לשכם, נכנסים לשכם או לקבר יוסף, איזה ירי יש עליהם. את יודעת כמה רופאים סיימו לימודי רפואה בג'נין, ומשרתים אותך ואת העם שלך? את יודעת את זה? רגע, יש רופאים יהודים שהצליחו להיכנס לג'נין? אני לא יודעת אם ניסו. אני בטוחה שאם זה יקרה, כשיהיה שלום. ראינו אותה בילד האהוב בג'נין, ג'נין, שחטפו אותו הישראלי, באמת. גם הערבים הישראלים שנכנסים לג'נין, לא מתייחסים אליהם בצורה... איזה ילד חטפו בג'נין? היה לפני כמה חודשים שהיה בבית חולים. שחטפו אותו שם, שיצאו להגיד. הגופה, ואיך החזירו אותה, ואיך התנצלו, ואיך היה באמת מסע של איחוי קרעים, של, של הטעות האיומה הזאת. לא היה, גם מושל ג'נין, רג'וב אמר את זה, גם ברשות אמרו שזה היה טעות. הודו לפחות, ולא אמרו ש, שזה מעשה מהולל וטוב. שמח, שמח, שמח. וכן, אני... בקונפלקט קורים דברים מזעזעים, וצריך להודות בזה. ברצוני לשמוע, לשמוע גם uh, את... כולך כערבייה שגרה במדינה <מח> הזו, <מח> במדינת ישראל, מה אנחנו יכולים לעזור בתהליך כדי לקרב בין הלבבות, היהודים והערבים, ודווקא הפלסטינים גם? איך, מה, איזו דרך אנחנו, אנחנו, אנחנו צריכים אה, ללכת בה כדי לקרב את העמים? بعد اذنك بدي اجاوب بالعربي، احنا طبعا. يعني كمواطنين بهاي الدوله من 74 سنه حسمنا موضوع المواطنه، بفكر انه كل المواطنين هي انت قاعد هون موجه او يعني بتشتغل صحفي في في البرلمان الاسرائيلي، ما عندكش مشكله مع هذا الموضوع، ولا انا عندي مشكله اكون كاتبه بالعربي بالعبري وبالانجليزي كمان واشتغل في قريه زي قريه وحدة السلام عربيه صحيح المفروض احنا كمواطنين انه نناضل ان حتى ناخذ المساواه الكامله ونحارب حتى بالطرق السلميه وانا بامنش غير بالطرق السلميه حتى ناخذ كل كامل حقوقنا حتى الوجه القبيح تبع العنصريه والكره هذا اللي كل الوقت بنسمعه يتخبى ويفوت بالمحل اللي لازم يفوت فيه محل ديمقراطي لازم يكون فيه مساواه للجميع الدولة هاي بعدها مش هناك بس نضالنا كتير كتير طويل وإحنا بهذا الطريق وبفكر إنه نضالنا مربوط زي مجدل هيك بالنضال الفلسطيني هناك أنا ما بقدر أحكم على ولد بجبل المكبر وبسلوان إيش يعمل ولا على أهله لأنه أنا بوضع تاني انا يعني في قانون اسرائيلي في قانون اللي انا تابعه له في قانون اللي انا بدي احترمه وبدي اناضل في في هاي في هذا الاطار بس ما بقدر ولا بقدر ولا عندي حتى من ناحيه اخلاقيه القدره انه اقول لشعب موجود تحت الاحتلال كيف يناضل انا شخصيا اذا بتسالني سماح سلامي يعني بفضل النضال السلمي بس انسان اللي هل بيضحي غلطت. قيادتنا خلينا نقول في المجتمع العربي غلطت انا بعرفش اذا في بالنسبه لهذا الموضوع موضوع أنا, أنا, ما بعرف اذا عندنا قياده اليور. حكيمة ما في المليونين فلسطيني الموجودين في داخل إسرائيل في عنا شخصيات رائعة وبارزة وعندها فكر ومنطق اللي ممكن تقود هذا العشرين بالمئة من المواطنين هاي الدولة محل أحسن وبفكر أنه يعني التجربة اللي خضناها بالسبع سنين الأخرانيات من إقامة المشترك لحد اليوم يعني كانت تجربة مخيبة للأمال في عدة محلات نعم, نعم. أيالت מה את מבקשת ממני כאזרח ערבי במדינת ישראל? איך אני יכול לגשר בין או לקרב את הלבבות בין יהודים וערבים במדינה? תראה... ודווקא גם, תשמעי, בגלל שאני קרוב לפלסטינים, אני פלסטינאי במקור, אז אה, איך את רוצה שאנחנו נעזור גם למדינת ישראל כדי לפתור את הסכסוך הזה? תראה, אה, אני אתחיל ואני אגיד, אני מאוד מאוד בעד שלום. אני מאוד בעד שאנחנו נוכל לחיות ביחד עם האזרחים שגרים במדינת ישראל, אבל אי אפשר להשלים עם מציאות שבה אני רואה ביום שישי אנשים שנרצחים, אנשים ש... שרצחו ביום שישי בערב, בערב שבת, למחרת עוד ירי שבנס הצליח אה, להימנע להיות משהו הרבה הרבה יותר גדול, ואחר כך אני צריכה לשמוע, אבל אני אומרת, זה היה משהו אחד, ואז אני רואה את ההורים, את החברים, מחלקים סוכריות, שמחים. אני רואה את המחבל ששוחרר לפני שנייה, מחבל ששוחרר... אני שואל אותה, איך פותרים את הסכסוך הזה, הסכסוך הזה, אגב, זה יימשך. כל עוד אנחנו דנים באולפנים על אותם... כל עוד שיהיה רצח זה יימשך, מה זאת אומרת? יש לנו מכבסת מילים פה, מפה עד הודעה חדשה. שהרצח התחיל ביום של אבל לא ביום שלישי. איך פותרים את הבעיה? איך? תני לי פתרון, אני רוצה לחיות. למה מדינת ישראל... קודם, קודם כל ההכרה... עד היום, אין יום אחד עבר על המדינה הזו ולא חיה בשקט. קודם כל ההכרה בזה שזו מדינת ישראל, מדינת העם היהודי... מהמים למים? מהים לנהר? המקרה היא שמדינת ישראל, לפי גבולותיה של ישראל, הגבול המערבי מקווה... לא מוכר לנו. מה? מה זה הגבול המערבי? <עוד> אני מאוד מקווה שבממשלה הנוכחית הזו, את כן... חיה בתוך גבול גם מדינת ישראל. <עוד> אני חיה בוודאי בתוך גבול מדינת ישראל. אז הגבול <עוד> כנראה על המפה שונה <עוד> מהגבול אני... שלך. אני מאוד מאוד אשמח שבמדיניות של הממשלה הנוכחית הדברים האלה יהיו... אז את לא מאמינה אומר... להגיד... <עוד> בחלוקת 3300, <3 עוד> <עוד> חלוקת <עוד> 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 48'. בחלוקת 48' ודאי שלא. את לא מכירה בזה. אז מה הגבול 67'? אני יותר מזה, אני חושבת ששטחי C... קודם כל, היו לנו את הסכמי אוסלו, שדובר על שטחי C. וגם זה דבר שלא קורה, אנחנו רואים את ההשתלטות המטורפת שקורית בשטחי C, של שטחים שמוגדרים למדינת ישראל. ואתה רואה פה עוד בית ועוד בית. שטחי C היו אמורים לעבור חמש שנים מאוסלו למדינה העתידית הפלסטינית. שטחי C מוגדרים בשלטון מדינת ישראל, והיום יש בה השתלטות שהרשות דואגת לה בצורה מאוד מאוד מסודרת. הסכימי אוסלו עד עיקר לפי דעתך? הסכמי אוסלו לצערי קיימים. עדיין קיימים, אני מאוד הייתי שמחה ש... עדיין קיימים? לו, אני הייתי מאוד שמחה אגב שהסכמי אוסלו לא היו קיימים מראש, כי הסכמי אוסלו שברגע שרבין הביא נשק לא... לאוכלוסייה הערבית היא פגעה בנו, ברגע שאנחנו יצאנו מעזה זה פגע בנו, זה היה אחד הסכמים הכי נוראים. אבל היו נשקים לפני רבין גם. נכון. היו נשקים לפני רבין. היו נשקים לפני רבין, <אז> אבל ברגע שהוא נתן את הנשקים והעצים את זה, הפגיעה בציבור היהודי הייתה הרבה יותר גדולה, זו עובדה. ברגע שיצאנו מעזה, פגעו בנו בפצצות מרגמה, הרבה הגע... יותר, זו עובדה. עלו. מילה okay. אחרונה, איילת שליסל? <אז> אני אומרת שאני מאמינה שהציבור הערבי שגר במדינת ישראל הוא ציבור שרוצה... הציבור שכן רוצה בחיים משותפים, הוא יכול לקבל חיים משותפים יותר מזה, כי בסוף באוניברסיטה אנחנו לומדים ביחד. בלידת, אגב, את יודעת כמה לידות, אני ילדתי עם ערביות לידי, ודיברנו, ושוחחנו, אין לנו שום דבר, שום דבר נגד הציבור הערבי. אני, יש לי רק נגד מי שרוצה למחוק את מדינת ישראל. (צחוק) סמח סלימי, אחר על מי? (צחוק) قاعدة قدامي لأنه هذا الحوار أو هذا المستوى في الحديث ما بيمشي في العالم يعني ما مش كأنه مش موجودين ملوش نهاية. ملوش نهاية لا إله نهاية إله نهاية لما بتتغير. نهاية؟ بتتغير لما بتتغير القيادة اليوم صار سن 25 سنة بقول ما فيش سلام مش راح يكون سلام 70 سنة عم نحارب بس لأنه لما شعب بآمن فعلا أنه لازم عشان يعيش يموت وي, وي... يعني يضطهد شعب آخر راح يضلوا عايش في هاي ال... في هاي الحرب سلام الفلسطينيين من الحكومة الحالية؟ طبعا زي ليه لانه انا بالنسبه في... الحكومه اللي قامت قبل 74 سنه والحكومه الحاليه هي نفس الحكومه ما, ما بعرف شيء اليوم صارت ال... القتل والتصريح بالقتل والتصريح بال, بال... يعني بالضغط العسكري على الفلسطينيين بكثير اكبر عم نشوف انه كل المتطرفين عم بياخذوا ضوء اخضر يعملوا اللي بدهم اياه لانه في بالحكومه يعني اغلبها هي من متطرفين فانه ما خفناش قبل خفنا قبل بس هلا عم نخاف اكثر وكمان لا ننسى يعني احنا عايشين بها بهاي الدوله يعني انه الحكومه هاي عم بتشن الحرب على المؤسسات الاساسيه اللي كانت ممكن تحمي اي اقليه وطنيه موجوده او قوميه موجوده هون زي الحرب على النظام القضائي وهيك كانه احنا ما لناش علاقه بس هاي بالاخر رح تاثر كمان على واقعنا. ماشي اه سيد سماح سلايمة عامل اجتماعي وناشطة نسوية شكرا لك شكرا لك اه اه ايالة تشليسل يوجد ست اه تكشورة استراتيجا تودا لك تودا لك بنسمح لي اريعه شوف تسمح بهذا مشاهدينا الكرام نأتي لنا هذه الحلقة من برنامج دول الكنيسة على أمل لقاء بكم في الأسبوع المقبل مشاهد الله إلى اللقاء